כל, למי שלא יודע, עדי שטרנברג, סגן וממלא מקומי, הוא מחזיק תיק החינוך. אני משער שדיברת קודם על הבנייה בעיקר, אבל אני לא יודע אם הזכרת שניגשו ופנו אליי כמה הורים ודיברו איתי על פתיחה של גני ילדים אנתרופוסופיים. כמובן שהתקשרתי למשרד החינוך ושאלתי אותם אם הם מכירים את סוג החינוך הזה, הם אמרו לי שכן. הם לא כל כך התלהבו, אבל בסופו של דבר ראיתי שההורים מאוד רוצים, ואמרתי להם אם תשיגו 30 ילדים, אז אנחנו נפתח גן אנתרופוסופי. בינתיים הצלחנו ויש לנו 3 גנים אנתרופוסופיים ויש לנו גם כיתות א', ב' וג'. היד עוד נטויה. זו הפעם הראשונה בקריית מוצקין, שקריית מוצקין פותחת בית ספר לחינוך מיוחד. זה לא דבר של מה בכך. הרבה מאוד הורים, זה הציל הרבה מאוד הורים שמסיעים את הילדים שלהם לנהריה או לכרמיאל או לכל מיני מקומות רחוקים. וחלקם הגדול יקבלו את המענה בקריית מוצקין. בהחלט מערכת חינוך מצוינת ואנחנו נמשיך לשפר אותה ולקדם אותה קדימה. שבימים אלה יש לנו זכיין מצפון לבית ספר נבון. אנחנו מתחילים לבנות בית ספר יסודי חדש. אני משה פרץ, יושב ראש ועד ההורים של בית ספר רמון. כזכור, בשנה האחרונה נפתחו במוצקין 3 חטיבות חדשות. בית ספר רמון הוא בית ספר חדש, בית ספר צומח מה שנקרא. הייתה השנה שכבה אחת. הבית ספר הזה הוא מתקן מאוד מאוד חדש וחדשני, אבל למרות שהוא מתקן חדש, היו חסרים פה דברים נוספים במעטפת של התלמידים ובסביבת הלמידה שלהם, ופניות ההורים לעיריית קריית מוצקין כמובן ברובן נענו כמו שעיריית קריית מוצקין רגילה לעשות. היא תרמה לבית הספר, הכניסה לבית הספר שולחנות משחק, ספסלי ישיבה, אם זה מסביב לבית הספר ובחצר, ואם זה בפנים במסדרונות בית הספר. בנוסף, ההורים רצו שיהיה איזשהו ריאה ירוקה בתוך בית הספר. מר חיים צורי לקח את זה צעד אחד קדימה, ומאחורי בית הספר בנה ושתל פרדס שמשמש את הכיתה התקשורתית ואת כל בית הספר. בנוסף, בשנת הלימודים הקרובה הולך להיפתח אולם ספורט שישמר את תלמידי בית הספר. אלה דברים מדהימים שקורים בכלל בחינוך בקריית מוצקין ובפרט בבית ספר רמון. אפשר לראות שבקריית מוצקין, כל קריית מוצקין מקבלת פנים של התחדשות, אם זה בבתי הספר, אם זה בכל שאר המקומות, וגם חשוב לשמור על הריאות הירוקות בתוך העיר, וזה עיריית קריית מוצקין דואגת לעשות לאורך כל הדרך. אז אני אדבר על החינוך הבלתי פורמלי. תנועות הנוער הם לב ליבו של העיר במוצקין. רק עכשיו היינו במחנה הקיץ של הצופים, אנחנו בשיח שבועי עם רכזי הנוער לגבי הפעילות השוטפת, תכנונים לקראת השנה החדשה, ובקרוב הולך להיות הפנינג ענק לכל תנועות הנוער בעיר, ועוד הרבה הפתעות שיהיו בהמשך. מערכת החינוך בקריית מוצקין עם מערכות החינוך היציבות, החזקות והטובות באזור. בקריית מוצקין יש כ-79 גני ילדים, 92 צהרונים, 6 מעונות יום, 3 חטיבות ביניים מצוינות, חטיבת ביניים רביעית תיבנה בקרוב, בית ספר יסודי 9 יבנה בקרוב, וגם חטיבה העליונה, התיכון, יפוצל בהמשך לשתי תיכונים. אנחנו לא מפסיקים לשדרג, אנחנו לא מפסיקים לשפר, עברנו תקופה לא פשוטה, תקופת הקורונה, אבל אנחנו יוצאים קדימה, אנחנו מתאוששים תוך דגש ותשומת לב רבה למצוינות התלמידים. לא בכדי, ממוצע הבגרות של תלמידי החטיבה העליונה, תלמידי התיכון בקריית מוצקין, קרוב ל-91%. הישג ללא תקדים שמעיד על חוסנה של מערכת החינוך בקריית מוצקין. הרסנו את בית ספר מצפה מהיסוד, הבית ספר הדתי ממלכתי, ואנחנו מכינים לתלמידים מהמגזר הדתי בסוף השנה בית ספר חדש ומשודרג מהמתקדמים בארץ. בית ספר ויצמן, הבית ספר היסודי שאימי גם לימדה בו, הולך להיהרס מהיסוד. אנחנו הולכים להכין אותו ולהעמיד אותו כנגד רעידות אדמה, הולך להיות בית ספר מודרני וחדש. הוא התחיל את תהליכי הבנייה מחדש בשנה הבאה, תלמידיו יועברו לבית ספר התיכון הישן, ולאחר מכן יחזרו לבית ספר חדש. ועוד לא דיברתי על 12 ו-13 עולמות הספורט החדשים והמתקדמים בקריית מוצקין, אין מערכת חינוך כזו. אנחנו נמשיך לשדרג, אנחנו נמשיך לשפר, ונמשיך להפוך את תלמידי מערכת החינוך בקריית מוצקין מהטובים והמצטיינים באזור.